כך תועד ניסיון ההתנקשות הבוקר בעזה. זה קרה לאחר ששיירתו של ראש הממשלה הפלסטיני, רמי חמדאללה, חצתה את מעבר ארז קצת אחרי השעה 10. כשהגיעה השיירה לאזור בית חנון, הופעל לעברה מטען צד. המטען פגע ברכב האחרון בשיירה, וגרם לפציעתם של מספר מאבטחים. כמו כן, נגרם נזק לכמה מרכבי השיירה. ראש הממשלה חמדאללה וראש המודיעין הכללי הפלסטיני מג'ד פראג' היו בדרגם לטקס חנוכת מתקן טיהור שפכים. למרות הפיצוץ, הם החליטו להמשיך בדרכם לטקס. חמדאללה נעם ודיבר על אחדות והמשך הפיוס הפלסטיני. هذا باكد لكم 100% لن يمنعنا عن وصلك للطريق نحو الخلاص من هذا الانفصال المريض سنواصل ورح نيجي على غزة ولو انا مش مسافر بكره مش على ربع اجتماع كان قاعد في غزة اليوم وبكره بعده ورح ارجع على غزة واللي بده واللي ما بديش ربيت غزة كلها السلام عليكم ورحمه الله. ניסיון החיסול מגיע על רקע ניסיונות הפיוס בין חמאס לבין הפתח. ברשות הפלסטינית מטילים את האחריות על חמאס, על אף שזהות המבצעים טרם עוברה. לן תסנינה אי מוחאולת אג'רמיה ען אל-אסתמרר פי אל-חרס עלה וחדת אל-וטן ועסאבת אל-זלאם פלתזהב אלה אל-ג'חים וסתזהב אלה אל-ג'חים. מנגד, ארגון הטרור חמאס מגנה את התקרית וכצפוי מטיל את האחריות על ישראל. בהודעה שפרסם הארגון נאמר, אנו מגנים את ניסיון ההתנקשות ורואים בו פשע שמטרתו לפגוע במאמצי הפיוס וברצועת עזה. المتهم الرئيس والذي يريد ان يخرب ويدمر كل مصالح الشعب الصيني هو الاحتلال. מיד לאחר הפיצוץ פנו אנשיו של חמדאללה למתאם הפעולות בשטחים, האלוף יואב פולי מורדכי, וביקשו ממנו סיוע בתיאום יציאה מהירה של השיירה מעזה. במקביל, ישראל הציעה סיוע בטיפול בנפגעים. חמאס דיווח כי נעצרו שני חשודים במעשה ומתנהל מצוד אחר חשודים נוספים, ומן העבר השני הרשות הפלסטינית קוראת להקמת ועדת חקירה אובייקטיבית לבחינת נסיבות הפיצוץ.